אז קודם כל תתמקד במהות, לא בצורה. עכשיו, מה ההגדרה של אני רוצה לשכנע, שאתה אומר, אני רוצה לשכנע את הלקוח שהמוצר הזה טוב לו. מה המהות של מוצר טוב לו? מה ההגדרה של טוב לו? שאתה אומר, אני רוצה לשכנע את הלקוח שהמוצר הזה טוב לו. מה המהות של הדבר? שזה ימלא את החסרונות שלו. לא, נכון. זאת ההגדרה שלך שמלא את החסרונות שלו? לא נכון. לא נכון. תגיד צרכים. צרכים. גם נכון. לא נכון. תני הגדרה יותר מדויקת. לשכנע את הלקוח. לא, למה שהוא ירצה את זה? מה זה נקרא לשכנע את הלקוח שהמוצר שלך טוב לו? שאם המוצר יותר טוב מאשר בלעדיו. למי יותר טוב? ללקוח. לא, לא נכון. לא נכון, זה לא מה, הוא צריך חלק, זה תשובה חלקית. זה תשובה, הכל בתשובות חלקיות. הוא נתן תשובה יותר מדויקת. מה אתה נתת? שאיתו עדיף משהו בלעדיו. יפה. שימו לב להבדל. יש לשכנע את הלקוח שהמוצר טוב, אז כולם אמרו לשכנע שהוא רוצה את המוצר, שהוא צריך את המוצר וזה. זה לא נכון, זה חלק מהתשובה. לשכנע את הלקוח שהוא יותר רוצה מאשר לא רוצה. כי אם אתה תגיד אני רוצה לשכנע אותו שהוא רוצה, הוא גם לא רוצה. כי הוא צריך לשלם לדוגמה. אוקיי? אתה צריך לשכנע אותו, אתה צריך לגרום לו לחשוב שהיתרונות שהוא יקבל מהמוצר גדולים מהחסרונות, מהחסרונות שיהיה לו מרכישת המוצר או מהמוצר עצמו. כי גם במוצר עצמו יש חסרונות. אתה הבנת? זאת אומרת שברגע שיש מולך את הבן אדם, ואתה רוצה לשכנע אותו לקנות את המוצר, אתה בעצם צריך לשכנע אותו שהוא יחשוב שאם הוא יקבל את המוצר שלך ממך, הוא יהיה לו יותר יתרונות מאשר חסרונות. יהיה חסר לו איקס כסף, ויכול להיות שיהיה לו עוד חסרונות נוספים, כי עכשיו הוא יהיה מוגבל למוצר מסוים, אבל יהיה לו יותר יתרונות מחסרונות. יפה, בול. עכשיו לאיפה מתקדמים מפה? בעצם אתה לא מגלה לו שאין הבדל בין שיתרונות. אתה לא מגלה לו, אתה בונה על ה... אתה מגלה לעצמך. אתה בונה על הנחת יסוד שלו שיש הבדל, שיש יותר יתרונות חסרונות, יש מצב כזה. נכון. אז על פי זה אתה מאוד מוכר. נכון, עכשיו, נכון, נכון. זה מה שעשה שם שלישי, אני מבין את ה... מגלתי שלוש. הוא רק יחשב להקשיב לוידאו. השלמתי. עשה השלמות. טוב, מה אתה אומר, תגיד לי? תעשי, מותר לך לגעת בו, הוא לא דתי. מה אתה אומר, נגעת בו? אני גרוש מנשואה, אני לא יכול לגעת בו. בסדר. יש מרחק נגיעה. לא, היא כן, אתה לא יכול לגעת בו. היא לא יכול לגעת. היא כן. היא כן. זה בעיות שלה, לא שלך. כן, ומה לא מעט? זה משהו מצפוני, הוא לא רוצה שיהיה למצפון שלו. שלא ידע למצפון שלו, טוב, עוד פעם, כשאתה רוצה לשכנע מישהו לקנות המוצר שלך, אתה צריך לשכנע אותו ש... מה אתה בעצם מנסה לומר? אתה רוצה לשכנע אותו ש... היתרונות עבור העולים על החסרונות. שהוא יחשוב שהרכישת המוצר ממך תהיה, תביא לו יותר יתרונות מחסרונות. יפה. ולכן, מה אתה צריך לעשות? יש פה כמה שלבים. שלב ראשון, זהה את החסרונות. גם את החסרונות, זה גם חשוב, אתה יודע, מה החסרונות, למה שהוא לא יצא לקנות את המוצר. זה יכול להיות שלב ראשון בגלל שהוא צריך לשלם על זה כסף. עכשיו, למה שהוא לא יקנה את המוצר? כי הוא צריך לשלם על זה כסף, זה הצורה. המהות היא, הוא לא רוצה לקנות את המוצר, לא כי הוא צריך לשלם כסף, כי הוא צריך לעבוד על הכסף הזה. הבן אדם לא רוצה, ואז אתה גם צריך לעשות את החשבון, מה העלות שלו להשיג את הכסף. אם הוא צריך, כי ככל שהעלות שלו להשיג את הכסף יותר גדולה, ככה החיסרון שלו, זה גם חלק מהשיקול שלך. צריך להיות מודע לאיך הוא... אנחנו מגיעים לשאלה הזאת. אנחנו יכולים להגיע לשאלה הזאת, איך הוא יוצר כסף על הכוח, כדי שהוא יעבוד ושתת לו. מסתכל למשל איזה תיק יפה יש לו, איזה רמה... רגע, אני רוצה לתת לו תשובה מהותית, רגע, אני רוצה לתת לו תשובה מהותית. אני רוצה לתת לו תשובה מהותית. תשובה, הוא לא תמיד יכול לדעת, אבל הוא צריך לדעת שכדאי לו לדעת. תשובה. המוכר. הוא לא יכול לדעת תמיד מאיפה אתה משיג את הכסף. נכון. אבל הוא צריך לדעת שאם הוא הולך לסגור עסקה עם בן אדם, כדאי לו לברר מראש גם איפה הוא מביא את הכסף. האם הוא הביא את זה מירושה? האם הוא הביא את זה מעבודה? האם הוא הביא את זה מזכייה בלוטו? זה לא שאלה מכשילה.
הוא בא לקנות ממני, הוא בא למכור לי. אני אתן לך דוגמה. מה התקציב לדוגמה? לא, הוא כדאי לו לדעת. אתה לא צריך כלום, הוא עשה לך תחקיר. הוא חסר אינפורמציה. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. זה הכל תלוי. הכל תלוי. מה קשור מה התקציב? אנחנו מבררים איפה הוא הביא את הכסף. מה זה קשור מה התקציב? שנייה. תקשיב, הכל תלוי גם מה גובה העסקה. אם עסקה של 10 שקלים, זה משהו אחד. אבל אם הוא הולך עכשיו לזכור איזו עסקה מאוד גדולה, נגיד בבורסה, לא יודע מה, אתה צריך לדעת, הכסף הזה הוא מביא אותו ממניות, הכסף הזה מביא אותו מהון עצמי, הכסף הזה מביא אותו מכספי משקיעים, הכסף הזה מביא אותו עם משהו כאפור, והוא מביא את הכסף. אתה יכול לברר, תחקיר על הבן אדם, מה מקורות המימון שלו לפני שאתה סוגר את העסקה. עכשיו, אני לא, אז אני נותן לו את השכל שבדבר. עכשיו, אני אתן לך דוגמה, כי אם אתה נגיד, אם אתה נגיד יודע שאתה מוכר מוצר לבן אדם נגיד שמרוויח הרבה כסף, אתה מראש יודע נגיד שהמחיר פחות משנה לו, אתה אולי צריך לדבר איתו על חסרונות אחרים. אבל אם נגיד אתה יודע שהבן אדם הזה אין לו הרבה כסף, אז אתה יודע שמה שהחיסרון היותר גדול אצלו זה הכסף, לא ה... אם אתה נגיד מדבר על, אתה רוצה למכור ללקוח מוצר. ועכשיו למוצר שלך יש חסרונות, מה לעשות? למרות שיש לו יתרונות, יש לו חסרונות. עכשיו אחד מהחסרונות זה גם הכסף. עכשיו, אתה צריך לראות מה החיסרון שיותר מחויב אצל הלקוח. זאת אומרת, האם הכסף או שאר החסרונות. כי יכול להיות שיש לקוח שכדי לשכנע אותו לקנות את המוצר, אתה צריך לדבר איתו, לקחת את חסרונות אחרים של המוצר ולהעלים אותם. ויש לקוח שאתה אומר, לא, אצלו החיסרון הכי גדול זה תקציב, נגיד. עכשיו, אתה צריך להיות מודע לזה. עכשיו, האם אתה יכול להיות מודע לזה, זו שאלה אחרת, אבל רצוי שתהיה מודע לזה. וזה נתן לך דוגמה. אז חיסרון אחד זה נגיד כסף. ודבר נוסף, אתה צריך לזהות איזה עוד חסרונות יש למוצר שלך. איזה חסרונות יש למוצר, נגיד חסרונות אופציות נוספות שיש לו, לקנות. קודם כל, מה המוצר שלך לא יודע לעשות? זה חסרונות. מה הוא רוצה שהמוצר שלך ידע לעשות? דברים נוספים שהמוצר לא יודע, גם זה חסרונות. מה הדברים שבתת מודע שלו הוא רוצה שהמוצר שלך ידע לעשות, והמוצר שלך לא יודע לעשות, זה גם חסרונות. מה המוצרים המתחרים שלך, מה הם יודעים לעשות שהמוצר שלך לא יודע לעשות, זה גם חסרונות, יש הרבה חסרונות. עכשיו, אם עכשיו אתה צריך לקחת את החסרונות שהוא חושב שהם חסרונות, וברמה הלוגית את החסרונות שלו להפוך להם במחויב לאפשרי. מה זה חיסרון? חיסרון פירושו, הוא אומר מחויב לי שיהיה לי ככה, אתה צריך להגיד לא נכון, אפשרי. הוא אומר מחויב שאני אשלם על זה X. אתה אומר לא נכון, זה רק אפשרי, אפשר גם שתשלם יותר. מחויב לי שהמוצר ידע לעשות ככה וככה, לא נכון, זה רק אפשרי. לא מחויב, עוד פעם, על החסרונות של מה שיש לך, אתה צריך להפוך אותם לאפשרי. על היתרונות של המוצר שלך, אתה צריך להפוך אותם למחויב. אבל אם החסרונות... איך אתה עושה? אה? בכמה מילים איך אתה עושה את ה... קודם כל, שאתה מודע למה אתה בכלל מנסה לעשות. אתה לא מבין, אם אתה מדבר בצורה אקראית, זה יוצא אקראי. קודם כל, אתה מודע, לדוגמה, כל פעם שאתה מדבר על חיסרון, תוסיף את המילה גם, אפשר. תדבר, קיימת אפשרות, או... אבל לא את מה שאתה צריך, נגיד שאתה מדבר על היתרון, מה שאתה צריך יש בזה, או מה שחייב יש בזה, או מה שמוכרח, דבר על מילים יותר מחויבות. לפעמים החסרונות הם היתרונות. לפעמים החסרונות הם היתרונות. אתה אומר יותר מזה, אתה אומר בוא ניקח את החסרונות ונהפוך אותם למחויבים, כי נגיד הוא בכלל מחויב שיהיה את החסרון הזה. כאילו תמצא את היתרונות היחסיים בזה שיש בזה חסרונות, נגיד לזה בכלל יותר טוב. למשל, יש מוצר שהוא יודע לעשות המון דברים, ויש אותו מוצר שהוא יודע לעשות רק דבר אחד. תכף הולך ליפול במשהו, נו. ואז אומרים, מציגים את זה שהמוצר שיודע לעשות דבר אחד, הוא המקצועי, הוא הממוקד, הוא זה שיודע לעשות כל מיני דברים, הוא מתפזר, הוא כאילו... אבל אז החיסרון הוא לא נובע מזה שהוא תמיד כבר לומר, בגלל שהוא יודע לעשות דבר אחד, אז מה אמרו? אז המציאו חיסרון אחר. אם הוא יודע לעשות דבר אחד, כנראה שהוא עושה את הדבר הזה יותר טוב, הוא שיודע לעשות כמה דברים. אבל זה לא מחויב. שאלה מה האמת? אתה יודע, הוא אומר לך לא נכון, התוכנה שלי יודעת לעשות 3 פעולות, שלך רק פעולה אחת. מה זה? אבל... השאלה אם זה מדיד, אם זה לא מדיד. שאלה, כל מיני שאלות. תמיד אפשר להציג את זה ככה, שהחיסרון הזה הוא בעצם יתרון, זה בכוונה ככה, וזה יותר טוב, כי זה רק עושה את זה. כמו באייפון, נגיד. זה שאתה לא יכול לעשות ככה וככה, זה כדי שלא להתבלבל. יותר מקצועי. בסדר, השאלה אם אתה טיפש להאמין לזה. מבית מסוים, זה נכון, כי אם אין לך שתי אפשרויות, אתה לא יכול להתבלבל. מבית שני, זה כמו להגיד, טוב, בוא תקשור לי את הידיים, ואז לא תהיה לי שאלה לאיפה ללכת. אז כאילו, בסדר, זה גם, אתה יודע, זה אותו חשיבה.
בוא נגיד למישהו, בוא נעשה אותך נכה ואז תקבל קצבה. וגם לא תצטרך לעבוד וגם תקבל קצבה. בסדר? אבל נשים לך סמל של תפוח. אייפל. אבל יש בזה שכל. טוב, בוא נחזור. בסדר, בכל דבר יש יתרון, לא? גם את זה שתהיה מדוכא יותר, ואז תרצה לשדרג לגרסה הבאה, זה גם יתרון. כי כך יהיה לך אינטרס לשדרג לבאה. כי אתה אומר, כי אם אתה תקנה את המוצר היותר טוב, לא תרצה אחר כך להחליף אותו. ואת תישאר עם מוצר גרוע. כי הוא מגלל שהוא יותר טוב, אז כאילו לא תרצה להחליף אותו, ואז הוא יותר גרוע. ואם הוא יהיה גרוע, אז תחליף אותו יותר טוב. טוב, בוא נסתכל עוד פעם על המהות. מה אתה הבנת עד כה? שאתה מנסה לשכנע לקוח לקנות את המוצר שלך. מה בעצם קורה שם בסיטואציה? את המילה מוצר אפשר להחליף למילה רעיון, למילה טענה. שאתה מנסה לשכנע מישהו לקבל את דעתך. כשאתה מנסה לשכנע מישהו להסכים איתך על משהו. אתה צריך לשאול את עצמך, איזה סיבות יש לו לא להסכים איתי, איזה סיבות יש לו כן להסכים איתי. אתה עכשיו רוצה לשכנע מישהו לעשות פעולה. זה כמו למכור לו מוצר. עכשיו אתה אומר, איזה סיבות יש לו לא להסכים איתי, איזה סיבות יש לו כן להסכים איתי. עכשיו, את הסיבות שהוא לא ירצה להסכים איתי, את זה אני צריך להגיד לו שזה אפשרי. זאת אומרת, להגיד, אני מבין שאתה לא רוצה כי ככה וככה, אבל זה אפשרי, אבל זה, כאילו להפוך את זה ל... לא, לא מחויב, אני מבין, כאילו, מה שאתה אומר שיש בעיה, לא, לא, זה אפשרי. אבל על, אבל על היתרונות של מה שיצא לו מזה, זה הוא חייב. זה הוא לא יכול לחיות אם הוא לא ישיג את זה. ומה עצינו אותם? עכשיו, איך הופכים מאפשרי למחויב, מחויב לאפשרי? אז קודם כל תזכור, לפני שהוא מדבר איתך, אתה צריך לראות בעין מה החסרונות, מה היתרונות. עכשיו, אם אתה בן אדם חכם, שמודע לעצמו, וכל מילה שאתה מוציא מהפה, אתה שם לב מה המשמעות של המילה, האם היא משדרת שזה מחויב, האם היא משדרת אפשרי, כל דבר, אז שהלקוח מדבר איתך, אתה שם לב איפה השתמשתי, איפה אתה משתמש במילים מחויבות, איפה אתה משתמש במילים אפשריות. איפה אתה מציג תרון כמחויב, איפה אתה מציג תרון כאפשרי. עכשיו בואו ניכנס יותר פנימה, עד כאן ברור? עכשיו בואו ניכנס יותר פנימה. ברגע שלקוח נגיד אומר לך, חיסרון במוצר שלך, איך אתה יכול להפוך את זה לאפשרי? בואו נחשוב על זה. את מנסה לשכנע מישהו במשהו, והוא אומר לך, אני לא רוצה כי... את אומרת לילד שלך, תסדר את החדר. את בעצם מנסה למכור לו מוצר, שזה רעיון, שאומרת, תמכור, תסדר את החדר. את בעצם יש מוצר שקוראים לו לסדר את החדר, ושהוא במקרה יעשה את זה, ואת מנסה למכור לו את המוצר הזה, את הרב הזה שמשהו יסדר את החדר. עכשיו, השאלה היא, ואז הוא אומר לך, לא רוצה לסדר את החדר. למה שהוא לא רוצה לסדר את החדר? כי? הוא עייף. כי לא בא לו, זה טענה חלשה, זה הדבר הכי גרוע. אם הוא לא רוצה כי לא בא לו, אוקיי, הוא אומר, לא רוצה, לא בא לי. ויגיד אחר כך. נצולד אותו באיזה שעה. ואז הוא אומר לך בשעה 7, ואז אתה אומר, ואם לא, מה אז? אם הוא מציב לעצמו אולטימטום, סגרנו את העניין. זהו. עכשיו, ובדמי זה גם מתאים לך תנאים שהוא הציע. עכשיו תראי, נגיד שהוא אומר, לא בא לי. אוקיי, מה עושים? הוא אומר, מחויב לי שלא בא לי. הנה, בוא נדבר, אתה אומר לילד שלך, תסדר את החדר, לא בא לי. אין לי כוח, לא רוצה. אפשר לשאול אותו למה הוא לא רוצה? קודם כל, בוא ננסה להבין מה אנחנו מחפשים. אנחנו מנסים להפוך את המחויב שלו לאפשרי. שהוא אומר, לא בא לי, איך הופכים את זה לאפשרי? איך שהוא אומר, לא בא לי, איך גורמים לו, איך מחלישים את הלא בא לי הזה? יש לנו כמה אפשרויות. יש לנו כמה אפשרויות, יש לנו כמה, תחשבו בעיקר יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת לדוגמה, לזהות, אוקיי, מה המחויב שלו? הוא אומר, לא בא לי. יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת לנסות לשכנע אותו, שזה שלא בא לך, זה לא מחויב, שלא תעשה את זה. עושים גם דברים שלא בא לך. זה כיוון אחד. כיוון שני, אפשר להגיד לא נכון, בא לך, אבל יש סיבה אחרת בכלל, שאתה לא רוצה בגללה. זה לא שלא בא לך לסדר את החדר, אתה פשוט ממהר לצאת לשחק. מה האמת? שלא בא לו, כי הוא ממהר לצאת לשחק. אבל מורידים את המחויב מהראש שלו, לא בא לי, הופכים את זה למשהו אחר, שהוא אומר, נכון, זה בא לי, אבל רק פשוט אני רוצה לצאת לשחק. לא, אולי הוא בכלל. עוד פעם, אני מסביר את השכל שבדבר. הוא, בן אדם אומר, לא בא לי לסדר את החדר.
זה המחויב שלו, לא בא לי לסדר את החדר, מחויב, לא בא לי. אפשרות אחת, אתה אומר, מה המחויב שלך? מה אתה בעצם מנסה לומר? שאם לא בא לך, אתה לא עושה? אני מבין שאתה אומר שלא בא לך, אבל זה שלא בא לך, זה לא אומר שלא, שאתה לא יכול לעשות את זה. שימו לב עכשיו למניפולציה שנעשתה פה. מה אמרתי? שימו, אני אתן לכם פה מלא דברים. נגיד, זה שלא בא לך, זה לא אומר שאתה לא יכול לעשות את זה. איפה פה עשיתי מניפולציה? זה לא בטוח שלא... שימי לב, וזה שלא בא לך, זה לא אומר שאתה לא יכול לעשות את זה. איפה פה עכשיו עשיתי מניפולציה בניסוח? כן, מה המניפולציה? כאילו שאצלו היה מחויב שאם לא בא לי, אז אני לא יכול. אתה אומר, נכון שלא בא לך, ואתה כן יכול, כאילו. הוא לא רצה, אתה פתאום את זה, לא... לא, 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 לא. אתה אומר את האפשרות, לא? שימו לב עוד פעם, הוא אומר לא בא לי. לא בא לי, שווה לא יכול. זה היה כאילו מניפולציה, כאילו שאצלו שווה לא יכול. לא רוצה. מה? זה היה לא רוצה והפכת את זה ללא יכול. כן, אבל למה זה מניפולציה? עוד פעם, הוא אמר, אני לא רוצה, לא בא לי. אני אמרתי, זה שלא בא לך, זה למור שאתה לא יכול. למה זה מניפולציה? כי אם לא רוצה, אתה לא יכול להתמודד. אם לא יכול, אתה כן יכול להתמודד. למה? מה? למה? כי אתה לא יכול להתמודד עם הרצון, אבל אם לא יכול, זה כאילו... רצון יותר קשה. זה רק הצורה. למה? למה? רצון יותר קל לשנות. אם אתה יכול או לא יכול, זה אי אפשר. אם אתה לא יכול, אתה לא יכול, זה אובייקטיבי. אבל אם אתה לא רוצה... בוא תשנה לי את הרצון שלי, בבקשה. במה? מה שאתה רוצה, אתה לא יכול לשנות את זה. מה שאני רוצה. מה שאתה רוצה, אתה לא רוצה. הנה, אני עכשיו משנה לך את הרצון, אני אדם לך לדבר איתי. תקשיב, עזוב. רצון, אתה לא יכול לשנות. לא, זה לא נכון, זה לא נכון, זה לא נכון, זה לא אמת. אני אסביר לך למה זה לא אמת. כי אתה, תגיד לילד שלך לסדר את החדר כשאתה חושב שהוא לא רוצה, לא כשאתה חושב שהוא לא יכול. אם אתה חושב שהוא לא יכול והוא רוצה, אתה תגיד לו, עזוב, אתה לא יכול, אל תסדר, גם כשאתה רוצה, תעזוב את החדר, נכון? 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 אם אתה תחשוב שהילד שלך לא רוצה לסדר את החדר והוא יכול, אתה תריב איתו. אבל אם אתה חושב שהוא לא יכול והוא רוצה, אתה תריב איתו שהוא לא יסדר את החדר כי הוא לא יכול כי זה יפגע בו, נכון? נכון? אז מה יותר קשה, לא יכול או לא רוצה? לא, יותר קשה לשכנע באדם שהוא כן רוצה כשהוא אומר לך שהוא לא רוצה, מאשר לשכנע אותו שהוא יכול. למה? למה? כן. כי כשאתה אומר למישהו, אתה כן רוצה, אתה כאילו... למה? אבל יכול ולא יכול זה אובייקטיבי, אבל יכול ולא יכול, אבל כשמישהו אומר, אתה לא יכול, אתה אומר לו, באמת אתה לא יכול? הנה, בוא נראה לך שאתה יכול. מה הבעיה לשכנע מישהו שאתה יכול? זה דבר מדהים. תבדוק, תרים, תראה שאתה יכול, מה הבעיה? אומר לך, לא יכול. באמת שאתה לא יכול. אם אתה $1,000,000, אתה גם לא יכול, אתה יכול, אתה לא רוצה. הרבה יותר קל לשכנע שאתה יכול מאשר שאתה לא רוצה. אבל לא נעבור עכשיו לנושא הזה. בוא תנסה להבין. שאני אומר למישהו, תקשיב. אז מה אם לא בא? זה שלא בא לך זה לא אומר שאתה לא יכול. איפה פה מניפולציה? איפה פה מניפולציה? אתה מראה לו שני אפשרויות. מה, מחויב? אתה עושה לא יכול. שאתה מראה לו שתי אפשרויות. מה מראה לו שתי אפשרויות? שהוא גם יכול וגם לא יכול. אז מה? אבל איפה פה מניפולציה עשיתי עליו? אתה מסיב את המחשבה לכיוון אחר. ולמה זה מניפולציה? למה? כי עכשיו יחשוב, רגע, אני יכול או לא יכול? ואז לא תאפשר לי. ואתה אומר, זה משהו אפשרי. רגע, אני כן יכול. אתה אומר לו שיש אפשרות. אוקיי, תסתכלו. כשמישהו אומר, אני לא רוצה, הוא לא אמר אני לא יכול. אמר אני לא רוצה. עכשיו, אם היית אומר לו, תגיד לי, אתה לא רוצה או לא יכול? אמר, אני לא רוצה. אתה יכול? אני יכול. אז מה אתה בעצם עושה? אתה כאילו עושה לה מניפולציה, אתה אומר, זה שלא בא לך זה לא אומר שאתה לא יכול, אתה כאילו אומר לו, תקשיב, אתה לא אמרת שאתה לא רוצה, אתה אמרת שאתה לא יכול. אבל מה יותר קל לו להסכים איתך, שהוא יכול או שהוא רוצה? יותר קל להסכים איתך שהוא יכול, כי אובייקטיבית הוא יכול. ואז אתה כאילו, במוח שלו, אומר לו, זה שאתה לא רוצה, זה לא אומר שאתה לא יכול. והוא אומר, רגע, מה, אני יכול או לא יכול? אני יכול, אוקיי, אז אני... אז... כן, אבל לא אמרתי שאני לא יכול, אמרתי שאני לא רוצה. אתה לוקח את הדבר שהוא יהיה חייב להסכים איתך. כשהוא ישאל את עצמו, אם היית אומר לו, זה שלא בא לך, זה לא אומר שאתה לא רוצה. לא נכון, אם לא בא לי, אני לא רוצה. אבל אם אתה אומר לו, תבינו, כשאתה אומר למישהו, אם לא בא לך, זה לא אומר שאתה לא רוצה, או לא יכול. דוגמה, מה קורה לו במוח? הוא אומר לעצמו, רגע, זה שלא בא לי, זה אומר שאני לא יכול? הוא שואל את עצמו, הוא שואל, בודק אם מה שאמרת לו זה נכון. ואז עכשיו, איפה הוא יקבל את התשובה כן, איפה הוא יקבל את התשובה לא? כאילו איפה הוא יקבל את התשובה שאתה צודק, איפה הוא יקבל את התשובה שאתה לא צודק? אם כשאתה אומר לו, זה שלא בא לך, זה לא אומר שאתה לא רוצה. אתה לא צודק. לא נכון, אם לא בא לי, אני לא רוצה. סותר. לא מסכים איתך. ואם אתה אומר לו, זה שלא בא לך,
זה לא אומר שאתה לא יכול. רגע, זה שלא בא לי, זה אומר שאני לא יכול? לא, זה לא אומר שאני לא יכול, נכון, אז אני טועה. ולכן אני אסדר, לא, אז אתה לא טועה, אתה יכול ואתה לא רוצה. סוג ש... כי אתה לוקח דבר שהוא אפשרי בעיניו, ומחויב שהתשובה תהיה כן, המחויב, אתה לוקח משהו שאתה בטוח צודק בו, ואתה כאילו, לוקח את השאלה שלו, את השאלה שלו אם הוא רוצה או לא רוצה, ובה התשובה תהיה מחויבת שהוא לא רוצה, ואתה הופך את זה לשאלה שאצלך היא בכלל, שאתה יודע מראש, התשובה תהיה שהוא יכול. משהו שיש... אבל הוויכוח היה אם הוא רוצה, לא אם הוא יכול. לדוגמה. עכשיו, אם נעשה את זה עוד יותר מתוחכם, נעשה את זה עוד יותר מתוחכם. שימו לב למהות של הדבר. המהות של הדבר הייתה, תגיד משהו שהוא בטוח נכון, ואז הוא הסכים איתך על מה שאתה רצית שיקרה. זה המהות של הדבר. כי אם אתה אומר, יכול, לא יכול, הרי בטוח שהוא יכול. זאת אומרת, אתה יכול לעשות יותר מניפולציה. להגיד דוגמה. אם אתה נגיד אומר, זה שאתה לא בא לך, זה לא אומר שאתה לא... זה לא אומר שאתה לא יכול. עכשיו, שימו לב למניפולציה יותר מתוחכמת. זה שלא בא לך לסדר את החדר, זה לא אומר שהחדר יישאר מבולגן, וזה לא אומר שאתה תישן בלילה על המיטה מבולגנת, וזה לא אומר שאתה לא יכול לסדר את החדר. שימו לב, אנחנו בשיטה הזאת הכנסנו בדרך, לפני שאמרנו לו מה הוא צריך לעשות, הכנסנו עוד משפטים שהוא מזדהה איתם. הבנת? לא בטוח. איך המשפט? איך המשפט בקצרה? אני מסביר את המבנה של הרעיון. המבנה אומר כזה דבר. אתה רוצה לשכנע אותו במשהו, ואז אתה לוקח דבר שהוא יגיד עליו כן, נכון, ודרך זה אתה דוחף את מה שאתה רוצה שהוא יעשה. עכשיו, יש, זה שאתה לא יכול לסדר את החדר, זה לא אומר שאתה לא יכול. הוא שואל את עצמו, אני יכול או לא יכול? כן, אני יכול. טוב, אני אסדר את החדר. כי הוא מבלבל אם הוא לא רוצה או לא יכול. עכשיו, איך אתה מכניס אותו לחוויה שהוא יגיד כן, נכון, נכון, למה שאתה אומר? אתה אומר ככה, זה שאתה לא... זה שאתה לא בא לך לסדר את החדר, זה לא אומר שאתה תישן על ביתה מבולגנת, נכון? זה לא אומר שהחדר יישאר מבולגן, נכון? זה לא אומר שאתה לא יכול לסדר את החדר. בעצם לקחת דברים שהוא בטוח מסכים איתם, הוא בטוח מסכים שהוא לא רוצה לישן על ביתה מבולגנת, הוא בטוח מסכים שבסופו של דבר החדר צריך להיות מסודר. ואז בגלל שהוא הסכים איתך לזה, הסכים איתך לזה, אז אתה אומר לו, וזה לא אומר שאתה לא יכול לסדר את החדר, וזה לא אומר שאתה לא תסדר עכשיו את החדר. אוקיי, צריך לסדר את החדר, כאילו, כי הוא התבלבל, כי הוא הסכים איתך על זה, הסכים איתך על זה, הוא הסכים, אבל השלישי. אם חכם, אתה יודע מה הוא יענה לך. זה שאני יכול, זה לא אומר שאני רוצה. אם הוא חכם, זה בעיה אחרת. ותתפלא, גם אם הוא חכם, אתה יכול לעבוד עליו, תראה מי יותר חכם. אבל גם הוא לא חכם, גם אם הוא לא חכם, אם הוא עוד לא רוצה לסדר את החדר, לא אכפת לו בנגן. לא, אני אומר, גם לא אכפת. אני רק מסביר לך, זה הכל תלוי בהרבה פרמטרים, זה הכל תלוי... עכשיו בוא נלך עוד פעם, אז תקשיבו עוד פעם, בוא נחזור עוד פעם. הבן אדם אומר, לא בא לי לסדר את החדר. אני אהיה. אז תסתכלו עוד פעם. שכל אחד אומר, בוא ניקח את הלא בא לי, ואת הלא בא לי עצמו לנטרל. הוא אומר שאם לא בא לי זה מחויב. ואתה אומר לו, לא, לא בא לי זה אפשרי. למרות שלא בא לך, אף על פי כן, אתה יכול כאילו... מי החליט שזה שלא בא לך, זה מחויב שלא תעשה את זה. אולי למרות שלא בא לך, תעשה את זה. זה אפשרות אחת. האפשרות שנייה, את הלא בא לי, להפוך למשהו אחר. לשכנע אותו שבא לו, אבל משהו אחר. למרות שמצד האמת, אם יש משהו אחר, זה בסוף עושה אאוטפוט של לא בא לי. כי אם תגיד לו, רגע, ולמה לא בא לך? כי אני ממהר. כי אני רוצה לצאת לשחק. אז בעצם אתה אומר לו, טוב, אבל זה לא שלא בא לך, אתה רק פשוט מנסה, רוצה לצאת לשחק. עכשיו, מה האמת? האמת היא שבגלל שהוא רוצה לצאת לשחק, לא בא לו. אבל מה ההבדל? מה ההבדל? שימו לב פה למהות וצורה. אם הוא אומר לא בא לי, אז מה מהות הטענה שלו? שמה המחויב אצלו? לא בא לי לסדר את החדר. הוא אומר, המחויב שלי זה שלא בא לי לסדר את החדר. אם אתה אומר לו, למה לא בא לך לסדר את החדר? אז הוא אומר, כי אני רוצה לצאת לשחק. אז בעצם הלא בא לי לסדר את החדר, זה הפך להיות צורה, לא מהות. הוא אומר, אני רוצה לצאת לשחק, זאת אומרת, מה המהות שלו עכשיו? הוא רוצה לצאת לשחק. מה הצורה? מה נגזר מזה שאתה לא רוצה לסדר את החדר? אבל זה לא שאתה נגד לסדר את החדר, אתה פשוט רוצה לצאת לשחק. זאת אומרת, לקחת את המחויב שלו, הוא אמר, מחויב לי שאני לא אסדר את החדר. אתה אמרת לו, למה שלא לסדר את החדר? כי אתה רוצה לצאת לשחק. אז בעצם אומר, נכון, מה שמחויב לי זה בכלל לצאת לשחק. לא מחויב לי לא לסדר את החדר, מחויב לי שאני רוצה לצאת לשחק. ואז המחויב שלו נחלש, לדוגמה.
זה ברור, כי כל הורי שדר את הילד, למה אתה לא רוצה לסדר? שום דבר לא ברור, יש הורים שאומרים לו, לא אכפת לי מה אתה רוצה, תסדר, רואי ועבריכם לא תסדר. יש הורים שלא עוברים את התהליך הזה. אבל תקשיב משהו נוסף, גם אם כל ההורים עושים את מה שאני אומר באופן אינסטינקטיבי, עדיין אם אתה תבין איך זה עובד, אז מצבך ייטב. כי אם אתה נגיד, תתחיל לדבר איתו הרבה פעמים על תסדר את החדר למרות שאתה לא רוצה, זה פחות טוב מאשר תסדר את החדר למרות שאתה ממהר לשחק. לדוגמה, אם אתה מבין מה עובר, אם אתה מבין איך זה עובד, אתה מדבר אחרת. כי אם אתה אומר לו, תסדר את החדר למרות, דוגמה, נגיד שאתה אומר לו, למה אתה לא רוצה לסדר את החדר? ואז הוא אומר, כי אני רוצה לצאת לשחק. ואז אתה אומר לו, טוב, תסדר את החדר למרות שאתה לא רוצה לסדר את החדר. מה בעצם אמרת? אתה אמרת לו, המחויב שלך שאתה לא רוצה לסדר את החדר, ואני המחויב שלי שאתה תסדר אותו, ומחויב מול מחויב. אבל אם אתה אומר לו, תסדר את החדר למרות שאתה רוצה לצאת לשחק, מה בעצם אמרת לו? אין לנו התנגשות בלסדר את החדר, יש לנו התנגשות ברוצה לשחק. אם היית אומר לו, אל תצא לשחק, למרות שאתה רוצה לשחק וצדר את החדר, בעצם נכנסת במחויב שלו. אתה צריך את המחויב שלו להעביר הצידה ולדבר איתו על משהו אחר. דוגמה, אם אתה מבין איך זה עובד, אז אתה... אוקיי. שלישי. אה? תמשיך על השלישי. בוא ניתן לו דוגמה. אומר לך, לא בא לי לסדר את החדר. לא בא לי לסדר את החדר. עכשיו יש עוד שיטה. אתה יכול להגיד מה מחויב אצלו. מחויב אצלו שיש משהו שהוא רוצה. אתה אומר לו, אם לא יבוא לך לסדר את החדר, לי לא יבוא לתת לך משהו אחר. כי אתה יודע שיותר מחויב אצלו. אז בעצם אתה בודק מה יותר מחויב אצלו. הלא לסדר את החדר או המחויב נוסף. ולי לא בא לי לתת לך ככה וככה. דוגמה. זה כבר אונס, כמו אונס. אז מה? בשעת הסדרי את החדר זה לא אונס? אבל ככה אתה הוכלת אותו... זה כבר מלחמה. ומה האמת? ומה האמת? שאחד מהסיבות שהוא מסדר את החדר בסופו של דבר, זה בגלל שהוא רוצה שתיתן לה משהו אחר. זאת האמת בסופו של דבר, לא? למה אתה חושב שהוא בסופו של דבר סידר את החדר? כי הוא ילד טוב או כי פשוט הוא תלוי בך באיזה משהו? בבית מסוים זה בגלל האינטרס. אז אתה יכול להעמיד פנים שהוא בכלל לא אוהב אותך מסדר את החדר, ואתה יכול להעמיד פנים שהוא פשוט מפחד לך מסדר את החדר. אבל נראה לי שהשיטה הראשונה הייתה טובה, כי אתה ככה מחלק אותו... הוא ביקש שיטה שלישית, נכון? נתתי לו עוד שיטה. לא אמרתי זה מהתחלה. הוא ביקש. טוב, בוא נחשוב על השיטה הרביעית. הוא אומר, לא בא לי לסדר את החדר. טוב, יש את השיטה שלי אם לא סדר את החדר... בוא נחשוב על עוד שכל. הוא אומר, לא בא לי לסדר את החדר, אז הוא אומר לו, טוב, גם אני לא אסדר, אתה צריך לישון פה אולי על הבלנן. אבל השאלה מה האמת, למה באמת אתה רוצה שהוא יסדר את החדר? אתה רוצה שהוא יסדר את החדר כי לך זה מפריע? כאילו, מה האמת שמאחור? כי יש לך בעיה פסיכולוגית? בדיוק, או שבאמת זה בשבילו. בשבילו גם שילמד לחיות בחדר מסודר. לא. שילמד לחיות בחדר מבולגן. העולם הזה מבולגן, יותר טוב שיתרגל לבלם. אתה רוצה שהבית יהיה מסודר. יפה, זה כבר בעיה שלך. אתה רוצה להיות מסופר, תנו מהסיפור הזה, גם נצא לביש אותו עליו. טוב, בקיצור, מה שבאתי לומר, שלדוגמה, לשכנע את הילד לסדר את החדר, זה בדיוק כמו למכור למישהו מוצר. לוקחים את המחויבים שלו ומחלישים אותם. עכשיו בוא נמצא עוד דרך. נגיד שהוא אומר, לא בא לי לסדר את החדר. אוקיי, מה עושים? לוקחים את המילים שהוא אמר, נגיד, לא בא לי לסדר את החדר. אני לא מוכן לסדר את החדר, או אין לי חשק לסדר את החדר, אני בשום פנים אופן לא רוצה לסדר את החדר, או אני לא מוכן שתגידו לי מה לעשות. ואז זה כבר אומר שיש לו מחויב אחר. לא אכפת לו לסדר את החדר, אכפת לו שלא יגידו לו מה לעשות. ואת לא תגידי לי מה לעשות. נגיד, מה שמפריע לו זה לא לסדר את החדר, מפריע לו שהוא מרגיש שמישהו אומר לו מה... תרגיש שמישהו אומר לו מה לעשות. לי אומר... עד השיטה אחרת, אה? אני יכול להגיד לך דוגמה, אצלי הוא אומר, לא אכפת לי, שישאר עם איזה סחדר שלי, אני רוצה שישאר במוגן. ומה האמת? ומה אכפת לך שישאר במוגן? הוא צודק. אז סבא, זה אם הוא צודק. אני רוצה לשכנע אותו. למה אתה לשכנע אותו? שתמר את עצמך, למה אתה רוצה שישאר שם? שיהיה במובן? אני רוצה שהוא יביא בחורה הביתה, שיהיה לך רגיש, אחרי הוא יביא. אז תביא לו בחורה, אבל נסלח את החדר. אוקיי, יש עוד דרך. נגיד שמישהו אומר, אני לא רוצה לסדר את החדר, לא בא לי. אז שיגידו מה... נגיד. לא. בוא ללך עדיין על הלא בא לי. בוא ללך על הלא בא לי. הדוגמה יכול להגיד, אני מבין שכרגע אתה מרגיש שלא בא לך. נגיד, הרעיון זה לקחת את הלא בא לי הזה ולהפוך אותו למשהו יותר חלש. כי לא בא לי זה כאילו מוחלט.
במקום לא בא לי, אז כאילו, תגיד, אתה מרגיש שלא בא לך, או אתה מרגיש שקשה לך, או אתה מרגיש שאתה מעדיף לא לסדר את החדר. כרגע. אז בעצם לקחנו את הכרגע, או כרגע נראה לך, או אני מבין שאתה עייף ולכן. דוגמה, עכשיו, יש פה עוד מניפולציות המתוחכמת. נגיד שאתה אומר למישהו, אני מבין שאתה עייף ולכן לא בא לך לסדר את החדר. מה בעצם אמרת לו? אמרת לו, תקשיב, המחויב שלך הוא לא לסדר את החדר, המחויב שהוא עייף. אתם, אתה מכניס לו לראש, אתה יודע למה אתה רוצה לסדר את החדר? בגלל משהו אחר. בעצם לקחת את הפוקוס שלו מלא רוצה לסדר את החדר המחויב, המהות. אמרת לו, זה לא מהות, לא לסדר את החדר זה לא מהות. זה צורה של אני איפה רוצה לישון. וואי, אני מדבר על לישון. אה? כל מדברים על לישון. כן. אני מדברים על לישון. אם מדברים על לישון. למה שאני אשכנע אותו? לא, אתה עייף כרגע. תור טוב שישן, למה לשכנע אותו? הוא לא תור טוב לי שירדם. טוב, עכשיו, ואז אנחנו מגיעים לסיפור של היתרונות. עכשיו, באותו דבר ביתרונות, אתה עושה את ההפך של הדבר. איך עושים את ההפך? אתה רוצה להביא יתרון, שנסביר איך אתה הופך אותו למחויב, נגיד? יתרון? כן, אתה צריך לראות את היתרונות של המוצר שלך להציג כמחויב. בוא נגיד שלך יש הפרעה נפשית, ואתה חייב שהחדר יהיה מסודר, של הילד. אוקיי, ואתה רוצה לשכנע את הילד שהוא צריך להתחשב בהפרעה הנפשית שלך. איך אתה מציג את ההפרעה הנפשית שלך כמשהו שהילד יחשוב שזה מחויב? אז בוא, אני אמר לך שיטה. יש הרבה שיטות, אני אמר לך שיטה. שיטה שקשורה להרבה דברים. אחד השיטות להפוך אפשרי למחויב, מה זה אומר להפוך אפשרי למחויב? זאת אומרת, לקח הדבר שמישהו חושב שזה אפשרי ושהוא יחשוב שזה מחויב. מי זה מצפצף לו? מי לא? עשר קלינטים. עכשיו, אחד השיטות לקחת מישהו שחושב על משהו שהוא אפשרי ולהפוך אותו למחויב היא על ידי אחת השיטות, ששיטה שקשורה לעוד נושאים, זה תיקח את מה שהוא חושב שזה מחויב, אתה צריך לבדוק מה הוא חושב שזה מחויב ותנסה לדמות דבר לדבר. זאת אומרת, לדוגמה, נגיד שהילד רוצה להצליח בלימודים ואתה אומר לו, אז אתה, עכשיו, אז אתה כאילו צריך לנסות לשכנע אותו, לבדוק מה הוא בטוח שנכון, להצליח בלימודים, מה הוא בטוח שנכון, שהוא רוצה להצליח עם החברים, לא יודע מה, נגיד, לדחוף את זה, לדחוף את זה ללסדר את החדר. חברים, יהיה לך יותר חברים כשהחדר שלך יהיה מסודר, או אם החדר שלך לא מסודר, חברים שלך לא יבואו נגיד, או אתה צריך שהחדר שלך יהיה מסודר בשביל שתוכל לשחק פה יותר בכיף עם החברים, כדי שלחברים שלך יהיה כיף לבוא אליך. משהו כזה. אתה בעצם מזהה מה המחויב שלו, ואתה כאילו צריך לזהות מה הוא בטוח רוצה, ואז לראות איך אתה יכול למצוא קשר סיבתי בין היתרון היחסי של המוצר שלך לבין מה שהוא בטוח רוצה. מה הוא בטוח רוצה? עכשיו, שזה אומר עוד שכל בדבר, עוד שכל בדבר. אתה צריך לבדוק שלקוח בא אליך, שאתה מנסה לשכנע מישהו משהו, לבדוק מה הדברים שמחויבים אצלו, מה הדברים שהוא בטוח רוצה אותם, מה הדברים שהוא מוכרח להשיג אותם, ולנסות למצוא קשר, תקשיב את השכל של הדבר, ולנסות למצוא קשר סיבתי בין היתרונות של מה שאתה אומר למה שהוא רוצה, ולנסות לשכנע אותו שזה זהה. ודרך זה לנסות לשכנע אותו שזה מחויב. זהו, אז אצלי למשל, אני רוצה לעשות את זה, וקשה לי למצוא את מה, הוא רוצה להשיג רישיון, הוא רוצה למצוא עבודה, הוא רוצה ללכת לחדר כושר, הוא... מטרות כאלה יש לו. זה את זה להתאים לו לזה שאם כמה פעמים עשיתי כאילו אם מסדר את החדר, אחד שמסדר את החדר לדוגמה, אז הוא יצליח גם בחדר כושר. את החיים שלו או בחדר. אז בוא נחשוב על העיקר. איך אתה לוקח את זה שהוא רוצה להצליח ב... עם בחורות ללסדר את החדר? איך אתה מחבר דבר לדבר? אתה צריך לשאול את עצמך מה יגרום לו להצליח עם בחורות ואיך זה קשור לסדר את החדר. בחורות אוהבות ניקיון. לא, הוא לא אומר, אבל לא מביא לפה בחורה. לא, לא, זה חלש. הוא אומר כן, אבל אני לא מבין לפה בחורה, מה אכפת לי? בחורה אוהבת אנשים שהם כאלה וכאלה, שהם מסודרים. לדוגמה, לדוגמה, לדוגמה. גברים אוהבים גברים שהם מסודרים, אתה יודע. אה, אתה מכיר, מה זה? כאילו, יכול להיות שבחורה...